שבע ורעב זה דבר שכל אחד מבין בשכל שלו. אתה שבע או רעב? כשזה לא תלוי מה יש לך. יש בן אדם שיש לו אישה, יש לו ילדים, יש לו כסף, יש לו פרנסה, והוא רעב. מת נראה, מת. מת, למה? יש לו תאווה. תאווה שאין לו טיפת סיפוק ממה שיש לו בחיים. כדי שבן אדם יהיה שבע, יש לו שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, לאכול, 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 לנסות להתמלות. ואז תהיה שבע. כשאתה מלא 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 בכסף, אז תהיה שבע ותפרגן ותעשה טוב. עכשיו, כשאני מדבר כסף, זה לא רק כסף. כבוד, שזה מחלה הרבה יותר גרועה מכסף. אתם לא יודעים מה אנשים עושים בשביל כבוד. אין לכם מושג מה בן אדם מוכן לעשות רע לחבר שלו רק בשביל טיפת כבוד. עיין ערך בחירות. הוא מוכן לאבד את העולם הבא שלו. לדבר נגד רבנים, נגד תלמידי חכמים. בשביל מה אחי? ליד חבר מועצה שהוא לא מקבל משכורת בכלל. הולך לפגישות עם הפטיש, דופקק על השולחן, מצביע, מצביע פה. לך, תעזוב אותך מהשטויות האלה. אחי, אבל זה כבוד, אני רעב לכבוד. אתם יודעים כמה פעמים עשינו שטויות בשביל כבוד? כמה פעמים עבדנו, טרחנו, עמלנו בשביל לקבל טיפת כבוד, ובסופו של דבר לא היינו מסופקים. אז מי שרעב לכבוד, כמה בתים נרסו בגלל כבוד? כמעט כל הבתים נרסים בשביל כבוד. האי יש לה אגו, הוא יש לו אגו. לא, אני אראה לו מה זה. למה? אבל את הורסת משפחה, הילדים האלה מסכנים. אתם יודעים מה זה ילדים של הורים גרושים? זה לא המקום לדבר. לפעמים בא לי לעמוד פה ולתת לכם שיעור מה אומר ילד של הורים גרושים. אז בגלל אגו אתה מפרק את הבית, בגלל אגו אתה הזה. כסף, כבוד, נשים ועוד כל מיני תאוות. כשאדם רעב, לעולם הוא לא יכול להיות טוב. בטח לא עם בורא עולם. יש לו שתי אפשרויות אחי להיות שבע. אפשרות אחת זה לנסות לקבל כמה שיותר כבוד, כמה שיותר כסף, כמה שיותר תאוות נשים. עוד סרטון באינטרנט, עוד ללכת למועדון. כל אחד ומחפש לך את המקום שלו לעשות את הדברים שלו. הדרך הראשונה להיות שבע זה להמשיך לאכול ולאכול ולאכול ולאכול. ואתם יודעים שאוכלים הרבה, מה קורה? הקיבה מתנפחת. הקיבה מתנפחת, ואז בארוחה הבאה כבר לא יספיק לך סטייק, אתה תצטרך שתיים. אתה תאכל עוד יותר, הקיבה שלך עוד פעם תתנפח, ואתה תרצה עוד ועוד, וזה לא ייגמר לך, אחי.